אני, אבל אני, בשבילך, אני רוצה לחדד את זה. אני לא יודע אם זה... אני פעם שמעתי את הרב, את, בשם, אני זה בשם הרב אשכנזי, ש... תיאורטית היה אפשר, לא אולי תיאורטית, אולי מסית, היה אפשר למנוע את מלחמת העולם השנייה, את השואה. נכון, כמו שהיה בתקופת פורים. ודאי. כלומר, אם היה לנו איזשהו שיח אמיתי עם האנושות, נכון? ואז הם יכולים למנוע את זה. והרב אמר שגם לגבי מלחמת גוג ומגוג, נכון? גם שם בעצם הוא צריך לעשות עכשיו איזושהי פעילות של, של שיח, ו... ועל ידי זה למנוע את, ה, את המלחמה הזאת, נכון? יפה, נכון, נכון. טוב, אז... על הנקודה הזאת, אולי זה קצת יחדד את מה שאיציק אמר, וזה ש... אז ככה, אז... לא שאני בקיא יותר מדי בדבר הזה, אבל... יש ספר נפלא של, של גלי, הפרופסור גלידי שחר, פרופסור גלידי שחר, שמתאר את ה... את השיח שהיה, את, את הוגי הדעות, היהודים שחיו בתקופה שקודמת מלחמת העולם השנייה, כמו הרמן כהן, כמו רוזנצוויג ועוד מרטין בובר, אני לא, לא זוכר את כולם, והם חיו בגרמניה, ולכאורה כן היה שיח, והם לכאורה דיברו ממש על ה... כאילו על, על השפעה דתי, איך, כאילו השפעה דתית הייתה אמורה כאילו לתקן את, את האנושות ואולי בכלל בגרמניה באופן פרטי. עכשיו, עכשיו אין לי ספק ששיח צריך להיות עם האנושות. זה בכלל לא, לא הנקודה. הנקודה היא שלטעמי השיח לא היה השיח האמיתי. נכון. זאת אומרת, השיח האמיתי היה צריך להיות שיח... של הציונות, שהיהדות של העולם, האפשרות אחרי הצהרת בלפור והשנים האפורות האלו של הרבט סמואל שהיה פה נציב, והיה אפשר, אז עוד לא היה ספר לבן, והיה אפשר לעלות כחומה לארץ. ו... ואז בעצם היה נוצר פה שיח שהוא יותר... של יהדות, יהדות ארץ ישראל, כלומר של קדושת, הקדושה האלוקית שבטבע, ולהעמיד את זה מול התרבות הנאצית, מול התרבות הגרמנית, נגיד מול הרומנטיקה הגרמנית, נכון. וזה יכול היה לפתור את הבעיה. אכן. כן, ואותו, נכון, אז לא, קשור לנקודה הזאת היא ש, שבעצם יכול להיות שהשיח היה צריך להיות, אם אני הייתי מתאר את זה בצורה כזאת, היא, זה כאילו אלף מיני זמר של הרומנטיקה האנושית מול אלף מיני זמר של הרומנטיקה של, של כנסת ישראל. אלף מיני, נכון, כמו ששלמה רצה לבדוק את בת פרעה, נכון, אז כך היה אלף מיני זמר. כי רק היה צריך להיות פה תרבות בלתי אמצעית של, תרבות, של אומנות ודברים כאלו, שארץ ארץ ישראלית, שבעצם הייתה מעמידה אלטרנטיבה ל... נכון. לא יודע, נגיד לפאוסט או לכל התרבות האנושית, גם, גם הרומנטית שהתפתחה שם. אז זהו, אז הסיפור הזה הוא סיפור של עצמיות ישראלית, הוא סיפור של עצמיות אנושית. ואם הרב הזכיר את הנושא של החמש, חמש, אז יש איגרת של הרב, אני לא זוכר איזה מה היא, שאומרת שיש רק שתיים. שמתחילים בהסבר של רבי ידעיה הלוי, אבל בעצם יש רק שתיים. כאילו, נקרא לזה המתפתחת, התרבות האנושית המתפתחת, האבולוציונית אולי, כן? והתרבות הישראלית שהיא תרבות של השראת שכינה בכנסת ישראל, נכון? וזה כאילו חילוק בין, חילוק של עצמיות, לא של אמצעים, אלא של אמצעים, וזה פשוט לחדד מה שאיציק אמר. יפה מאוד, יפה מאוד. כן. כן, האמת היא שכשאברהם לבני, למשל, בספרו שיבת ציון נס לעמים, מדבר על שהשיח שהיה חסר בעולם, השיח של עם ישראל, כוונתו הייתה לשיח מציון, כמובן. כי כבר אמר שלמה המלך, חוכמת המסכן בזויה ודבריו אינם נשמעים.
רק כשיש לך מדינה, וכמו שאמר גם רוסו, כשליהודים תהיה מדינה, נדע מה יש להם לומר לנו. לא, אבל הוא רוצה לראות את השאלה שלו. האם זה אמצעי, לא, אתה צריך לראות, האם זה אמצעי או זה מטרה בפני עצמה? נכון? זו השאלה הייתה, איציק? כן. כן, אם זה אמצעי או מטרה בפני עצמה, אני סבור שהוויכוח הוא לא ויכוח באמת. כלומר, אי אפשר, כלומר, זה כמו לב ואיברים אצל רבי יהודה הלוי. לב איננו יכול לפעול אם אין לו איברים לפעול עליהם, ואיברים בלי הלב הם מתים. זה פחות או יותר הנקודה. אני זוכר, אולי אני רוצה לספר חוויה אישית שהייתה לי, כשיצא הספר תורת המלך, שדן בשאלה של הריגת גויים. אז באחת הישיבות הליברליות במדינת ישראל נבהלו מאוד, ואז החליטו לעשות שלושה ימי סמינריון מסביב לשאלה ישראל והעמים. ואמרו לי, אתה תבוא, תייצג את הרב קוק. אמרתי, לא יודע, אני מייצג את עצמי, אבל בסדר. ואז ישבו משמאלי ומימיני יהודי אחד, תלמיד חכם, וגם השני, גם יהודי אחד, תלמיד חכם. האחד תלמיד של הרב גינסבורג, השני תלמיד של האסכולה של הרב סולובייצ'יק. האחד הסביר, מה זה יהדות? יהדות זה שנאה. אנחנו שונאים את כל העולם, הם רעים, אנחנו הטובים. השני אמר, היהדות זה אהבת העולם, פוציניו מוציניו, אנחנו אוהבים את כולם. עכשיו, אני הערכתי ששני התלמידי חכמים האלה מכירים כל אחד את המקורות של השני. וזה לא שהאחד פתאום שכח משהו שהוא לא קרא פה או משהו כזה. וכל אחד הביא מקורות. אז אחרי שאלו אותי מה אתה אומר, אמרתי, תראו, אני חושב שעם ישראל, כמו שאמר רבי יהודה הלוי, לב באיברים. אם אתה מסתכל רק על הלב, אתה מגיע לעמדה של מי שיושב משמאלי. אם אתה מסתכל רק על האיברים, אתה מגיע לעמדה של מי שיושב מימיני. אבל תורת משה מדברת על לב ואיברים. יש לי בעיה שהעולם שלי לא בנוי משחור לבן. ואני לא רואה שום סיבה לא לעשות דברים שעובדים עם האנושות. יכול זה גם יכול לעזור לנו, כן, תוכנו את הראש למשהו יותר אוניברסלי, לצאת מאיזושהי, האנושות היא, יש בה אנשים טובים, והשיח איתה יכול שמת, יכול לפרוט אותם, לתת לנו דברים, אבל כן, בסדר, אבל נראה שבכל זאת, זהו, זה מה שאני רוצה להגיד, לדעתי אני לא רואה בזה שום דבר שלילי, אבל הייתי מתמקד בדבר שהוא בעצם, נגיד, אני לא יודע אם מדינה, זה שיש לנו מדינה, זה עדיין נותן לנו פתח לבוא ולהסביר לאנושות חידושים של יחסים עם הקדוש ברוך הוא, נקרא זה ככה. בשביל לדבר עם האנושות, בעצם אנחנו צריכים לעבור תהליך של העמקה ובנייה, מדינת ישראל בעיניי היא נגיד כיסא של הקדוש ברוך הוא, כן, היא המלכות של הקדוש ברוך הוא. אז חוץ מזה שאנחנו צריכים, יש לנו מפלגת קודש שהיא צריכה לגדול בתורה ולהתפתח ולהגיע להישגים של גדלות בתורה, ברור שיש עוד, יש את המפלגה האוניברסלית, בסדר, גם שיחסים עם האנושות. הבעיה יותר מטרידה אותי זה המפלגה כאילו הלאומית, שהיא נראית מדינית כמו תרבות אנושית. כשאופן, אם אני אקח את הדוגמה הזאת של המיני זמר, אז אני לא יודע אם יש לנו היום את האלף מיני זמר הישראלי. כלומר, נגיד יש סיפור שאנחנו מברסלב בשנים קדמוניות, הסיפור שאנחנו מברסלב בשנים קדמוניות, לדעתי מתארים את היחס אל החלל הפנוי. כן, ואני חושב שצריך להתפתח סיפורים משנים קדמוניות של ארץ ישראל. נגיד בסיפורים של שנים קדמוניות של נחמן, זה קצת מזכיר את קפקא. במובן הזה שאנושות היא בבעיה, צריך לעבור אל משהו גבוה יותר. הסיפור של ארץ ישראל, תמיד אני ממליץ, יש מוזיאון הרעות,
ששם רואים איך שאנשים, כאילו כשהם פותחים את החלון, פותחים את העיניים, הם לא פוגשים מפלצות, לא בתוך צו ולא בחוץ, אלא להפך, יש שם, מתגלת שם ראות, מתגלת שם אהבה. כאילו הסיפור ארץ ישראל, היא באה לתאר סיפור שיש כן טעם לחיים הטבעיים, ויש כן טעם לדעת האלוקית, וזה הזמר הישראלי. יש הבדל בין זמר יהודי, שהוא חשוב, מכיוון שהוא בא לתאר אולי את ה... אני אגיד, זה לקח כמו נגיד יותר כמו יוסף הצדיק, בסדר, לא יודע אם אני... זה, פשוט לחדד, ויש את הזמר הארץ ישראלי שהוא אולי יותר שילוב של אב ורחל ביחד. ואת זה צריך לעשות. זאת אומרת, אני הייתי מתמקד, זה מה שאני הייתי, זה מה שאני מתאמץ לעשות בתוכי, וגם להנחיל את זה לכלל, וזה בעצם להרים את השכינה מהפר שלה. שזה בעצם הנושא היותר משמעותי היום. אני יכול שבאמת המפגש עם האנושות יכול להעמיק את זה, כיוון שכנסת ישראל היא לא זרה לאנושות. היא אחת, הייתי אומר, לא יודע אם זה כמו הלב בעברים, היא יותר כמו נשמה ומימדים אחרים, כמו או נפש, כמו מימדים של חיים. טוב, כאן אני רחוק מזה, ואני אסביר מדוע. כשהייתה, אחרי השואה, עלתה שאלה אצל גדולי ישראל האם לכתוב קינות על השואה. יש ויכוח שלם, הרבה עמדות נאמרו. אחד המתנגדים לכתיבת קינות על השואה אמר כי אנחנו לא במדרגה. לא במדרגה לכתוב קינות. גדולי ישראל הראשונים, הם ידעו לכתוב קינות, אנחנו לא במדרגה הזאת. ועל זה אני אומר, הקדוש ברוך הוא לא שואל אותך אם אתה במדרגה, אם אתה גדול או אם אתה קטן. המאורה גדול, והמאורה תובע ממך גדלות. אותו דבר, לגבי שיבת ציון, הנביא אומר, לא משנה מה אתם חושבים, אתם בני ישראל, ונקדשתי לעיני העמים. עצם העובדה של שיבת ציון היא קידוש השם. כפי שאני רגיל לומר לדיפלומטים ישראלים, שמתחילים את השליחות הראשונה שלהם, במשרד החוץ מזמינים אותי מדי פעם. אני אומר להם, מה שחשוב זה לא מה שאתם חושבים על היהדות שלכם. מה שחשוב זה מה שהגויים חושבים עליכם. ובתת מודע הקולקטיבי של האנושות, אתם חתיכת תנ"ך בעידן המודרני. זה מה שאנחנו לעיני העמים. ואנחנו במובן הזה מהווים דגם. הם רואים את חזרת השכינה לציון יותר ממה שאנחנו רואים. כי אין בעל הנס מכיר בניסו. אמר לי גוי אחד עיתונאי שהסתובב פה בירושלים שבועיים, הוא בא אליי הביתה, הוא אומר לי, כל כך הרבה אור יש כאן. איך זה ש... כלומר, ובמדינה שממנה אני בא, אני לא רואה את האור הזה. אמרתי לו, אז איך אתה מסביר שכל העולם שונא אותנו? הוא אומר, השנאה זה קליפה. תסור קליפת השנאה, הם יראו את האור. עכשיו צריך להבין נקודה מאוד משמעותית. אנחנו לא יודעים עד כמה אנחנו גדולים. זה גם שאלה בכלל של האמון בדור. זה גם שאלה של פדגוגיה ביחס לכל מה שנעשה במדינת ישראל. האם אנחנו מכנסים את הקודש פנימה בטהרתו ומחכים ש... העולם ימשיך להידרדר עד שבסוף יבוא אל האור שנשאר בבית המדרש, או שאנחנו מאמינים שהדור הזה הוא דור גדול. ואם אנחנו מאמינים שזה דור גדול, אנחנו גם מאמינים שהאנושות גדולה, ושאנחנו מחויבים לתת שיח. כי צריך להבין משהו, כאשר אנחנו לא באים אל אומות העולם, או יותר גרוע, כאשר אנחנו אומרים להם, אנחנו בדיוק כמוכם, אנחנו חלק מן המרחב של התרבות המערבית, ואנחנו הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, כל מיני דברים כאלה, אנחנו לא מבינים מה אנחנו עושים. אנחנו יוצרים אהבה נכזבת. ואז הגויים אומרים, מה? אחרי 2000 שנה, כל הבלגן הזה עשיתם, אתם ערערתם את הנצרות, ערערתם את האסלאם, אתם ערערתם את התפיסה המטה-היסטורית בכלל. ואין לכם מה לומר? אז אתם שקרנים, רימיתם אותנו. זה לא שלכם, זה של הפלסטינאים, תחזירו להם מיד. צריך להבין מה המשמעות של אי לקיחת האחריות שלנו
לבטא את השיח הנדרש מאיתנו על ידי הקדוש ברוך הוא בשעה הגדולה הזאת. כלומר, לא במקרה הקדוש ברוך הוא עשה את כל הבלנגן הזה, הביא אותנו אחד לאחד ציון, כי הוא מצפה מאיתנו שנדע מה לומר. יש 4 דקות. כן. יפה. כלומר, הזכרתי את דעת רש"י ואת דעת התוספות, פירטתי את מה שרש"י מציע ביחס לדתות, לא פירטתי מה שהתוספות מציעים כמשנה פוליטית. אני אביא לכם אנקדוטה. כשהיה מבצע צוק איתן, אז הגיע למדינת ישראל, כל עם ישראל, מדינת ישראל זכתה לאיזושהי אהדה עולמית. זמן קצר, כן? אבל, ואז הגיע שר החוץ הבריטי דאז, שם הם מתחלפים כמו לשכת פרדרי, ושר החוץ הבריטי בא ואמר שני משפטים מקוממים. האחד, יש למדינת ישראל זכות להגן על עצמה. זה כבר מקומם אותי. מה, אני צריך להגיד למשל לאנגליה שיש לה זכות להגן על עצמה, זה כאילו לא מובן מאליו. אבל זה פטרנליזם של הקהילה הבינלאומית. ב', אבל אל תשכחו, תראו איך הביטוי היה מדויק. אל תשכחו את המחויבות שלכם למוסר המערבי שלכם. עד כאן דברי קודשו. עכשיו צריך להבין מה הוא התכוון לומר. הוא הרגיש שבמבצע צוק איתן עלולה להיווצר אלטרנטיבה מוסרית פוליטית לנורמה המקובלת בעולם המערבי. כלומר, בעוד שהעולם המערבי קיבל מהנצרות שהערך היחיד הקיים בעולם זה החמלה, ואילו הצדק זה סוג של רע מינורי, מדינת ישראל מראה את האחדות של הערכים, ייחוד המידות, בלשון הקבלה. וזה, אם זה מצליח, זה מקטרג רטרואקטיבית על כל התרבות הפוליטית של אומות העולם במשך 2000 שנה. כן, זה דוגמה. כן. אז יש לנו מה ללמד אותם בתחום הפוליטי. אגב, צריך לציין, אנחנו האומה המוסרית, המדינה המוסרית ביותר בעולם, מזה 74 שנים. אנחנו המדינה היחידה שהצליחה לשמור על משטר דמוקרטי פרלמנטרי בעידן מלחמה מתמדת, ואפילו לתת יחס הוגן למיעוט עוין בתוכנו. כן? זה אפשר לומר, אין אומה צדיקה כמו האומה הזאת. ואת זה העולם יודע. ולכן יש אובססיה מתמדת בקהילה הפוליטית לגנות את ישראל. מדוע? משום שהם מרגישים שכאן נמצאים הנתונים של תרבות פוליטית אחרת. אנחנו פשוט צריכים לדעת שהיא קיימת. היא קיימת והיא מוקרנת אל האנושות, בין שאנחנו רוצים בכך, בין שאנחנו לא רוצים בכך. שאלה שנייה, והיא אמרת שהיא מופנית לשנינו. הרמב"ם, רשום שיש לא מן חמישי, יש מן שישי. אז מה ישראל יש כבר משה רבנו? והיא גבילה דווקא הפוטנציאל שכבר נשאר שם. מיסודי הדת לידע, שהאל מנבא את בני האדם. כך כתוב בהלכות יסודי התורה פרק ז'. זאת אומרת שהנבואה היא היחס הנורמלי בין האלוהות לאדם באשר הוא אדם. יותר מזה, באיגרת תימן כותב הרמב״ם, זה שאין אנחנו מקבלים את נבואתו של מוחמד אינו מפני שאינו מישראל כפי שאומרים הטיפשים, אלא מפני שבא לסתור את תורת משה. שאתה לא צודק. ודאי שלא. לפי הרמב״ם לא. האדם הנורמלי לפי הרמב״ם הוא הנביא, ואז מה שמבדיל בין ישראל לעמים, לפי הרמב״ם, זה דווקא נתון גזעני, החוכמה. כי הרי לפי הרמב״ם, אמונת הייחוד מתבקשת על ידי השכל, והאמונה הפוליטאיסטית היא סוג של נפילה שכלית, של טיפשות.
ובעוד שלפי נגיד הקריאה של המקובלים בתורה ובמציאות בכלל, אמונת הייחוד היא חידוש. היא חידוש לעומת הנטייה הטבעית של הפוליטאיזם. אגב, הערה קטנטנה, בספר המטאפיזיקה של אריסטו, ספר י' פרק ח', אתה זוכר מה שכתוב שם? אז הוא כותב שהוא מתלבט האם יש ראשית אחת למציאות או הרבה ראשיות. במילים אחרות, האם יש אל אחד או הרבה. והוא אומר, הסברה הייתה אומרת שאולי יותר טוב שיהיה אחד, כי מלך יחיד במדינה, המדינה מתנהגת יותר טוב. אבל מה אפשר לעשות? שאנחנו רואים שלכל כוכב יש מהלך משלו, משמע שיש לו ראשית אחרת. והם אלו שאבותינו קראו להם אלים. כלומר, היה לו ערעור לרגע אחד של אמונת הייחוד, חזר בתשובה אל האלילות. טוב, בבקשה. הרב דיבר על זה שאנחנו לא מכירים בנס שלנו. נכון. אז אני בעצם שואל, אפשר לומר... זה כתוב, אז יאמרו בגויים יגדיל השם לעשות עמנו, רק אז יגדיל השם לעשות עמנו. מה השאלה? אוקיי, זה בעצם מה שרציתי לשאול, למה בעצם לפי דעת הרב ומבחינה חברתית בישראל אנחנו לא... אני חושב גם אנשים שנפגשים עם הנס וחושבים עליו לא מרגישים שהוא, בוא נגיד מה שרואים הגויים, אז הוא באמת הסיפור שלנו. בעצם, למה, אני בעצם שואל, למה בעצם אנחנו לא מכירים בנס? טוב, זה תכונה בנו. אתם המעט מכל העמים. ככל שהשפעתי לכם גדולה, אתם אמיתים עצמכם לפניי. כן, הרי מה אומר המשיח? הנביא הגיע זמן גאולתכם. כי, מרוב הנבא אנחנו לא שמים לב. כן. כן. רציתי לבושותה, להביא דבר שבעוני, אני לא שמעתי עוד לכם, שלפני מלחמת העולם השנייה, לפני הקטסטרופה שקרתה, היה מצב שיהיה כמו בפורים, שהיינו באמצעות שיח משנים את הגורל שלנו. אני לא מדבר על זה. האם העניין של הקונגרס הציוני, כל התנועה של הציונות, שהתחילה מהקונגרס הציוני, או לפני כן, מהמבשרי הציונות הדתיים, או במקביל לתנועת ההשכלה, לא הבטא שיח שיכל למנוע, ולא, התוכנית של הרצל עליו השלום זה היה שעל ידי שיבת ציון יהיה לעם ישראל מה לומר. הרי המוטיבציה הבסיסית של הציונות בהתחלה זה כדי להינצל מאנטישמיות. זה הנקודה. עכשיו, אתה רואה ביומנים של הרצל שהוא מדבר על זה שמציון תצא בשורה. כן? גם באלטנוילנד, גם כן. אבל זה אדרבה, הציונות לא קיבלה את היחס האוהד שהרצל ציפה לו. כן, אדרבה. זה מהגויים, מצד הגויים, כן, ודאי. מה הקשר בין זה לפורים? זה בין הפעולה שמתבצע לפני פורים? זה בדיוק העניין. חג הפורים זה חג שמציין שואה שנמנעה. בסדר? עכשיו, איך היא נמנעה? על ידי אחדות, לך כנוס. וכאן לא התכנסו, מישהו אחר כינס אותנו ברכבות. ואני חושב שאתה מקבל השיחות של אסתר עם חשבירוש. כן, כן. טוב, זהו. אני חושב שיש שאלה אחת. טוב, נו. אתה מסכים? בסדר, אין. מה שאני מבין ממה שהרב שאתה אומר, זה כאילו לעם ישראל צריך עכשיו להגיד רעיונות מסוימות. כאילו, הגויים הם לא עושים שם, כאילו, זה רק רעיונות, או תגיד על פילוסופיות מסוימות. כאילו, להסיק אותם מעצמם, מה עושה את עם ישראל, נושא בסופה, ולא, כאילו, שמשהו אומר, באמת, כאילו, התקווה של כל העולם. בוא נסביר לך משהו. יפה. להגיע למסקנות האלה. אני אגיד לך משהו, יש אחד מגדולי ההוגים היום בארצות הברית, הטינגטון, כתב ספר על התנגשות הציוויליזציות. והוא מאבחן שיש 9 ציוויליזציות שמתנגשות זו בזו היום, שכל אחת רוצה להוביל את האנושות, את התרבות האנושית, כששתי העיקריות זה התרבות המערבית, שהיא עדיין הדומיננטית, והאסלאם. עכשיו, שים לב שאצלנו זה נקרא עשיו וישמעאל, כן?
ואנחנו בדיוק באמצע. עכשיו, מה הוויכוח המהותי בין המערב לבין האסלאם? המערב למד מהפילוסופיה היוונית שהאדם הוא מרכז הכל. אלוהים, אם הוא קיים, ספק אם קיים או לא, אבל אם הוא קיים, הוא בפריפריה. אסור לו להפריע. במובן הזה, המשטר האידיאלי זה הדמוקרטיה הליברלית, שנותנת לאדם אוטונומיה מלאה. בעולם המוסלמי, דברים אלה נחשבים לכפירה גמורה. אלוהים הוא המרכז של הכל, והכל צריך להיכנע לפניו. ולכן המאבק ביניהם איננו פתיר, אלא אם כן הם יבואו לבית הספר, לבית המדרש שלנו. מה הם ילמדו פה? הם ילמדו מאיתנו שלא אלוהים הוא מרכז הכל, וגם לא האדם, אלא הדו-שיח ביניהם, שותפות במעשה בראשית. ואז הם יבינו כל אחד, שכל אחד מהמרחבים האלה יבין שהוא קלט רק חלק מן המסר הכללי. מה מפריע להם להבין את זה לבד? מה מפריע להם להבין את זה לבד? למה הם צריכים אותם כדי להבין את זה? הם צריכים מצפן. הרי אני לא יודע, זאת עובדה מאוד מעניינת, שיש היום 2 מיליארד בני אדם בעולם שמשתחווים כל יום ליהודי הרוג. והם אומרים, אנו ישראל. ואותו דבר יש בעוד מיליון, עוד מיליארד וחצי בני אדם שאומרים, בני ישראל זה כבר לא רלוונטי, זה אנחנו במקומם. סך הכל מדובר בכמעט 4 מיליארד בני אדם, הנוצרים והמוסלמים, שרוצים להיות ישראל. כנראה שהם מרגישים שלהיות ישראל זה מעלה. כן, זה... המעלה, פשוט מאוד. אנחנו, אני אגיד לך בדיוק מה אנחנו. אני אנסח את זה בשני אופנים. האחד משל, השני פילוסופיה. המשל הוא כדלהלן. העולם דומה לבית, לבית הזה יש גג. בסדר? בתוך הבית יש אנשים. גג מגן מפני המפגש עם פגעי מזג האוויר, עם החום, עם הקור. במילים אחרות, יש לעולם גג, והוא ההכרה האנושית, הטבע, שמציל אותך ממפגש בלתי אמצעי עם האלוהות. אבל כל בית זקוק לערובה, בשביל לקבל קצת אוויר וקצת אור. האחראים על ניקיונה של הערובה הזאת, זה אנחנו. למה אנחנו לא הבית? אנחנו, כי אנחנו לא נורמליים. זה המהר"ל אומר, האדם הטבעי זה הגוי. וישראל זה האדם הנבדל. אז להיות נבדל זה לא נורמלי. לכן צודקים הגויים שאומרים, הרבה מרחצאות עשינו, שווקים וכו', כי צריך היה לפתח את התרבות האנושית. אני יודע למה אמרת שהיהודי הוא הנורמלי. לא, הנביא במצב שהוא במפגש עם האלוהות, אז זה בעצם האדם האידיאלי, אפשר לומר האדם העתידי, כפי שהרמב"ם לא דיבר עליו. אבל במהלך ההיסטוריה, כדי שהעולם ייבנה, אתה צריך את מי שהרמב"ם קורא להם הטיפשים, שהם בונים את העולם. בלי זה אין לך מה לעשות. אני עכשיו נקרא את זה בסגנון פילוסופי, אמר לי אחד מחכמי קטה מקויה, אמר, אתם אחראים על הנוכחות הטרנסנדנטית בהוויה. או, במונחים תנכיים, אתם אחראים על שם הוויה בתוך שם אלוהים. זה הביטויים שלו. כן? אז תגיד, למה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו ככה? מה אפשר לעשות? לא, לא אני בראתי אותו. מה? זאת אומרת שיש פה קיום של עם ישראל, שזה בעצם כאילו... כאילו, אם אני הולך לדיון הבא, זאת אומרת שאת זה אני רוצה לבנות בתוכי, לא? כאילו, זה לא קיים, זה נכון, זה קיים. זה קיים בנשמת הכלל בעל כורחך. אגב, זה קיים גם אצל המתנגדים. מה? אני עכשיו נביא? אני לא נביא. אתה נביא קולקטיבי, אתה לא נביא פרטי. בקולקטיב, דבר השם נמצא בישראל. אפילו אצל המתנגדים, כמו שעמוס עוז אמר, הרב קוק חושב שאני חלק מתהליך הגאולה. ואני רוצה להגיד לך, הרב קוק, אני לא חלק מתהליך הגאולה שלך. הדבר אחד הוא לא מבין, שגם ההתנגדות שלו להיות חלק מתהליך הגאולה, זה חלק מתהליך הגאולה לפי הרב קוק. מלכודת שלמה, הוא לא יכול לצאת. הוא לא יכול לצאת, זה פטרנליזם מוחלט. כן. יאללה. תודה רבה. יישר כוח.